סגיב כהן, מי שהביא לנו כמה קלאסיקות ישראליות מקוריות שרצו הרבה זמן ברדיו, הוציא אלבום פיוטים, סיבה טובה לפגוש אותו ולשאול אותו מה הסיפור שלו עם המסורת ואיך הכל התחיל. שלום לסגיב כהן. אהלן. מה נשמע? ברוך השם. אלבום פיוטים נמצא בחנויות כבר הרבה זמן, חצי שנה בערך. מה הסיפור שלך עם המסורת? תמיד היה לך את העניין המסורתי? המפגש המוסיקלי הראשון שלי בחיים זה היה השירה התימנית, מתפילה, פיוט התימנים. עד גיל 18 חוויתי את היהדות כמצוות אנשים מלומדה. זכות הקיום שלי כזמר התחילה בבית כנסת. הייתי פשוט מגיע לבית כנסת ומקשיב. ופותח את הסידור ועוקב, ועד שיום אחד פשוט התפללתי שמישהו יגיד לי לקרוא משהו, אני רוצה לנסות הכל שלי, זה משך אותי נורא. ושם בעצם גיליתי את השירה שלי. כל דודי נזבה מקפץ על הגבעות, כל דודי נזבה מדלג על הערים, כל דודי נזבה מקפץ על הגבעות. איך המוזיקה הזאת המסורתית היהודית משפיעה על חיי היום יום שלך? באופן אישי. אני יכול להגיד לך שזה מאוד מאוד מחבר אותך. אני אדם מחובר anyway, כאילו, אתה יודע, אולי לא כאילו בדרכי שלי, אני חי ומתכתב עם זה כל הזמן, כאילו גם דרך הצלילים. אני, אתה יודע, התחלתי להרגיש, פשוט להרגיש. כל השנים שאני עושה מוזיקה ויוצר, אני כל הזמן נתתי נגיעות, פתחתי D1, פתחתי תפילות, והלחנתי להנעתי, וכל פעם, אתה יודע, הוספתי עוד צליל ועוד נגיעה. ויום אחד אתה מגלה שיש לך 10-11 שירים שאתה יכול כבר לחלוק אותם, ואתה מאוד מאוד רוצה לחלוק. ואז אתה אוסף אותם לכדי אלבום, שקוראים לו הללו. אל בגוד שוב, אל בגוד שוב, והללויה הללו, ברגיעה וזור, הללו. כמה זמן לקח לך מהזמן שעזבת כביכול את הדעת, את הישיבה, עד שעברת למצב שאתה מגיע לזה מרצון, באהבה, משמחה? 3-4 שנים, כאילו, אחרי שבעטתי, כבר התחלתי כבר, למשל, הפסקתי לעבוד ביום שישי. היה לי, אתה יודע, איזשהו סוג של דו-שיח עם בורא עולם, כל שבוע, בדיוק את הסכום שהרווחתי ביום שישי, הייתי מפסיד על סתם, על איזה משהו פר שהלך, אתה יודע, שאתה חייב לתקן ברכב או לכל דבר, ולסכומים מדויקים, כאילו, בשביל להראות לך, זה התיקון שלך, אותה לא תעבוד ביום שישי. יש גפע אלוהים ממון קודשו, הוא יח כל שונא עמו קהל אבוי. איזה פרויקטים חדשים הולכים על לראות אותו? בעצם אני חוזר ליצירה שלי, כי לא הפסקתי לכתוב את על התובנות שלי בחיים. עדיין אני עושה את זה, ועדיין מלחין שירים מקוריים. אני חוזר לשם, ואני מניח שגם מבחינת הצלילים ישמעו את ההשפעות הנוספות שחווית. תן לנו טעימה ממה שהולך לקרות באלבום הבא שלך. יורקת אש, מעלה שם, מכוונת אגרוף אל השקט. קחי נשימה, קחי את הזמן,
מלחמה כמו שלך משתקת. בעד אלייך על קצות אצבעות, מעלה את גופי כקורבן. ערום לפנייך רחוץ מסודות, זובח ללב מעובן. אם אתם רוצים לקבל ארבעה עותקים מהאלבום החדש של סגיב כהן, אתם מוזמנים לתת לנו בלייק כאן מתחת לדף הזה. תודה רבה, הרבה הצלחה עם הפרויקטים החדשים שלך. תודה לך. עם האלבום הזה שילך למכור עוד הרבה עותקים. אמן, תודה לך נדב, היה תענוג לך. ואת בשלך שוב פורסת כנפיים, מבלי להביט לאחור בינתיים, אני פה נמס, מתכנס והולך. הביטי אליי, לרגע קטן תגלי בי אולי את כל...